מה קורה חברים? פה אופיר ואני שוב מתנצל שאין לי את התוכנת צילום, יש בה תקלה. היא מסתדרת בעוד כיומיים בערך. באתי לבשר על הפתיחת תיבות ובאתי גם לומר שאח שלי פה איתי, והיום אני רוצה להסביר לכם קצת על 2 נגד 2 ועל הפתיחת תיבות שהולכת להיות לנו. אני מקווה שייכנסו. בינתיים אני אתחיל לומר. ודרך אגב, השגתי למברג'ק לא מזמן. ממש שמחתי. כי חסר לי עכשיו עוד 4 לג'נדרים. בקיצור, 2 נגד 2, כמו שאתם יודעים. אני חושב שאתם כבר מכירים אותו. אנחנו כבר סיימנו את הקלאנצ'סט עליו. היה ממש מגניב. ולגבי הפתיחת תיבות, אנחנו ממש מנסים למצוא תיבות אחרונות, כי זה ממש, כמו שראיתם בסרטון שהעליתי, זה מחר. יכול להיות ממש מגניב. מקווה שתיתנו לייק וסאב אם אהבתם. בפתיחת תיבות כמובן, גם לסרטון הזה, אם תרצו. בעצם שמתי שם עניינות. בקיצור, לגבי 2 נגד 2. אני וחברים שלי מאוד אוהבים את זה, אנחנו בקלאן ביחד, במיוחד בשביל זה ציפינו לזה המון זמן. וכמו שציפינו, יצא ממש מגניב. אם תכתבו בתגובות אם אהבתם את 2 נגד 2, תכתבו גם אם אתם חושבים שאפשר לעשות אפילו 3 של 3, זה יהיה די מוגזם. ובואו בינתיים ננסה לעשות פה 2-1. וכמו שאתם יודעים, 2 הקינג טאוורים האלה לא נחשבים כשתי טאוורים. הם מחוברים, וזה אחד הדברים היפים והמאכזבים. טוב, גם בקרוב עוד כמה שבוע אולי, אנחנו נעשה המון סרטונים של באגים. מצאנו הרבה אנשים שעושים באגים מאוד יפים, ואנחנו ממש רוצים לנסות אותם. אני ובן דוד שלי, או אני וחבר שלי, נבוא ונעשה אותם. יכול להיות ממש יפה. טוב, הייתי פה עם מישהו גרוע. כבר הבנתי את זה בהתחלה. טוב, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תנו סאב, אני אשקיע, זה מאוד מאוד עוזר לי. ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.